רואה את עולם העיצוב ואת התחום הזה, ומה את מחליטה? את חושבת שאצלך זה יהיה אחר, נכון? את אומרת, אני צריכה לעשות איזה טוויסט אחר, משהו אחר שיבוא ממני. נכון. אני שמתי לי לנגד עיניי את חוויית הלקוח. התהליך אצלי מתחיל מהסוף להתחלה. אחרי שאני לומדת את ה-DNA של הלקוחות שלי, לעומק, את הצרכים שלהם, אני פשוט מזמינה את הלקוחות שלי לסיור וירטואלי בדירה המעוצבת שלהם. עכשיו תסבירי לי את זה, כי אמרתי לך קודם שלי קשה מאוד לראות איך ייראה. גם תגידי, דני, תקשיב, פה יהיה הסלון ושם יהיה המטבח, ומנורה תבוא לכאן והיא תהיה כזאת, לא מצליח. תראי לי סרטוטים, לא מצליח לראות. זה בדיוק מה שאני באה לפתור. אני הבנתי שזה בלתי אפשרי, להתחיל להסביר את כל האלמנטים, ואני פשוט, תחשוב שאני מזמינה אותך לחלל המעוצב שלך, אתה יכול לבחון כל פינה, לסייר על ידי הדמיה פוטו-ריאליסטית, אתה יכול ממש לסייר ולהגיד לי, המדף הזה, אני רוצה אותו קצת יותר גבוה, צבע של העץ הזה, אני מתחבר לצבעים קצת יותר כהים. אבל תכף איך זה קורה, מה זה משקפיים כאלה שאת שמה לבן אדם, זה VR? גם עם VR וגם במחשב. פשוט לצאת לסיור בדירה ולבדוק כל פינה. אני יכולה גם להכניס להדמיה ריהוט ישן שאתה רוצה לשלב בעיצוב החדש, או לצורך העניין ריהוט שאני ממציאה, שהוא חדש לחלוטין, שאין אותו בשום מקום, עבור הקונספט העיצובי הספציפי של אותו לקוח. אז למשל בזוג, את מדברת איתם, אני שם לסוף של התהליך. את מבינה מה הצרכים, איפה חילוקי הדעות, מה הטעם שלהם. זאת אומרת, עכשיו עברות את התהליך, למדת אותם, הבנת, הלכת למחשב, עשית עבודה, נכון, מול המחשב, ובנית להם את הבית במחשב. עכשיו הם באים ואת מראה להם איך את רואה את מה שאת למדת מהם. מדויק? נכון. והם רואים את הדירה שלהם בסוג של תלת ממד. כן, לא בסוג, זה ממש סיור, כאילו לקחת וידאו ואתה מסתובב בבית. ואז הם יושבים מול המחשב, ומה השלב עכשיו שקורה? זה פינג פונג, הם הולכים לישון עם התמונות, הם חושבים על זה, בוא נשנה עוד קצת, אנחנו מדייקים את זה, ולאחר מכן אני עוברת לשלב סט התוכניות. אני מכינה סט תוכניות לנגר, לאיש המיזוג, לאינסטלטור, לחשמל, לכולם, ומרכזת את הכל לכדי אקסל מסודר. כך שהרבה לפני שהתחלנו לשבור קירות, יש בארסנל של הלקוח שלי, איך זה עומד לראות וכמה זה עומד לעלות לו. זאת אומרת, אין הפתעות. אין הפתעות. תמיד יש קצת, אבל באופן כללי... תמיד יש קצת, אבל כך אפשר להתחיל לפסוע בביטחה, בעיניים פקוחות לרווחה, עם הרבה ביטחון ושקט נפשי, לתהליך עצמו. אנשים בטח מרוצים מזה, כי כמו שאמרת לי, 90% יש שם את הבעיה שלי, שהם לא מצליחים לראות, אז זה בעצם מראה להם לפני איך הבית ייראה. בדיוק, התהליך הוא הפוך, בוא תראה איך זה ייראה בסוף, ורק אז... זה הצד מצדך, יפה מאוד. תודה רבה, מרתק. תודה לך. תמשיכי להצליח, ואיזה כיף שאפשר לראות את ה... לפני, אותי זה מציל. אפשר להגיד שאת לא רק מעצבת פנימה, זה חוויית חיים, בסופו של דבר לבנות את הבית, הדבר הכי חשוב שלך זה איזשהו סוג של חוויית חיים, אז תודה שהייתי איתנו, תמשיכי להצליח ובגדול. תודה לך. ותודה לכם גם, ואם אתם מעצבים בית, מריאנה מחכה לכם.